לחיות, לגדול בידיים טובות. הופ בוחרים. כל יום, כל הזמן, אנחנו בוחרים. זה יכול להיות משהו ממש קטן, כמו... אילו גרביים לגרוב היום? סנדוויץ' פינה, או סנדוויץ' ריבה. וזה יכול להיות משהו ממש גדול וחשוב, כמו... איזו מתנה לבקש מסבתא ליום ההולדת. אנחנו בוחרים לאיזה חוג ללכת. מהו הצבע האהוב עלינו? ומה נרצה להיות כשנהיה גדולים? כמה טוב שיש לנו אפשרות לבחור מבין כל מיני דברים שיכולים להתאים לנו. ולא רק לנו, גם לחברים שלנו יש זכות לבחור. לפעמים הבחירות שלנו דומות, ולפעמים הן שונות. ממש שונות. וזה בסדר. זכותו של כל אחד לבחור את מה שמתאים לו, כי כל אחד הוא מיוחד. וזה מה שהופך את החיים שלנו למעניינים. כי אם כולנו היינו בדיוק אותו הדבר, היה לנו קצת משעמם, לא?